חתימה וכאן חתימונת ועוד חתימונת פיץ פיץ פונט האם זה נחות? כן, כי בחוץ מחכה רקדנית מיפן מאיכן? מיפן זה מצוין וזה עוד נחוץ כן, כי בחוץ מחכה רקדנית מיוון מאיכן? מיוון זה מגוון וזה גם נחוץ כן, כי בחוץ מחכה רקדנית מתימן מאיכן? מתימן לא יאומן כן, באמת ובתמים או כמה שזה נעים כאן חתימה וכאן חתימונת ועוד חתימה אחת קטנטונת כאן חתימה וכאן חתימונת ועוד חתימונת פיץ פיץ פונת האם זה נחוץ? כן, כי בחוץ מחכה רקדנית מאיראן מאיכן? מאיראן זה מאורגן וזה עוד נחוץ כן, כי בחוץ מחכה רקדנית מסודן מאיכן? מסודן זה מאורגן וזה גם נחוץ כן, כי בחוץ מחכה רקדנית מחרן מאיכן? מחרן זה עוד קיים? באמת ובתמים אוקיי